סליחה, אני פשוט חזרתי לרחם את החתול המפחיד הזה עם העין. אני מרחמת עליו מושלם, והוא נינג'ה כזה מושלם כמו חברה שלי. דווקא למה אמרתי שהוא חמוד? אני אוהבת אותו. בינתיים לא פה, אני לא מוצאת אותו, אבל תסתכלו את הגינה שלנו, היא ממש יפה ומושלמת, וגם פה זה מקום סודי שלהם, וזה האוטו שוב, המושלם שלי, יפה. פה זה פרחים סגולים, הנה, פה יש כזה ספסל מתנדנד, פה יש ספסלים, פה זה בתים של אחרים, לא מעניין, פה זה מה שלא יודעת נראה, זה טוקי. לא יודעת מישהו. מקווה שלא לעלות על זה. יאללה בוא נשאר. טוב, ישבנו קצת. דיברנו. פק. עכשיו אני אראה לכם את החתול פה. תראו מה זה. רע, לא לדעת. אוקיי. פה השפעה לא מעניין. למה אני חושבת שיש חתולים בכל מקום? לאוטו שלנו מושלם יפה. מגניב. מה זה יתרובה לא לגעת. פרחים ביי. כניסה שלנו. אוקיי, חתול משתעמם. אימא'לה חתול מה אתה בא אליו. זהו, כל מיני דברים כאלה מגילים. נראה כמו קקי. פרפ. גישתה. ביי. אני מצטלמת את הכל. הנה, זה חתול בלי עין. שמסכן אני מרחמת עליו. הבת שמוצאת את הזנב שלך. וכל השחורים מעצבנים אותו. מסכן חמודי שלי. הנה רואים ממנו עין. מסכן חמודי שלי. העין האדומה עם דם. מה אתה בא כל הזמן? הנה הם הולכים למקום סוד שלהם. פה נבחר שהם עשו לי משהו. הנה מה אתה בא? מה אתה גם בא? הוא בא אליי. הוא מפחיד אותי. חמודים שלי. מה אתם עושים פה? אוי, יש לו עיניים יפות. הוא מסכן, אין לו עין. חמודי שלי, מסכן. מי זה בא? זה גם חתול מעצבן שכמו. אוקיי. הוא קוראים לו שחור. הוא קוראים לו משיקו. הוא זה ששם מתחבא. הוא קקי. לא קוראים עיניים יפות. טורקיז. הוא קוראים לו משתגע. ולא קוראים אדומי. כן, לא עין. בואו, יש לי פה לביבה. לא יודעת איך קוראים.